עושה יוגה, ספורט. כל הכבוד. זה אישה ספורטאית. כל הכבוד. יפה. יפה מאוד. יפה. איזה ספורטאית. זה אישה לא מעשנת, לא שותה, לא קלפים, לא מסיבות, לא גברים, לא בחורות, עבודה, בית וספורט. סוף סוף אישה נורמלית. אוף. אין, עד שמצאתי אישה נורמלית, כמה שנים חיפשתי. עושה יוגה. לא יומן. חשבתי אני היחיד שעושה ספורט בעולם, התברר שיש עוד אנשים. שלא תתעייפי. איזה גוף יפה, בגלל זה את חטובה וסקסית.